שלום לכולם. אני הבטחתי להקליט את ההרצאה החיה שעשינו ושכחתי, ולכן אני עושה עכשיו הרצאה מוקלטת ללא קהל, וככה אולי אני יכול להחזיר טובה לכל מי שהבטחתי לו שאקליט את ההרצאה על Data Oriented Design בדוטס של יוניטי. אז בואו נשאר נקפוץ לעניינים. ההרצאה הולכת להיות מחולקת לסקשנים מאוד ברורים. אנחנו בהתחלה נדבר קצת על ארכיטקטורת תוכנה בכללי, אחרי זה נעבור לחומרה, כי אי אפשר לדבר על תכנות מונחה נתונים ללא חומרה. אחרי זה נעבור לתכנות מונחה נתונים, נדבר על ההבדלים העזים ביותר בינו לבין תכנות מונחה עצמים, ואז ניכנס לדוטס של יוניטי. לפני שאנחנו מתחילים, חשוב לי להגיד שאני לא מומחה לתכנות מונחה נתונים. אני רואה את עצמי כחוקר. אני נכנסתי לפרדיגמה הזאת בשנתיים האחרונות. אני מאוד מאוד נהנה מהדרך שאני עושה ביחד עם הפרדיגמה, עם הפריימורקים שמגיעים איתה, והפאטרנים שמגיעים איתה. ואני חושב שזה שיעור מאוד גם חשוב עבורי, שלפעמים אנחנו צריכים רגע לעצור, או יותר נכון להתיר קשרים ממה שאנחנו מכירים ואוהבים ונוח לנו, ולנסות דברים חדשים. וגם אם אני לא יפתח רק ב-DOD, Data Oriented Design, זה עדיין יכול להפוך אותי למפתח יותר טוב בתחום שלי. אז אני תמיד רואה את זה כדבר חיובי. התחלתי להיכנס ל-DOD נטו בגלל עניין אישי, ואז היה לי שני פרויקטים שהשתמשתי ב-DOD בקפסיטי כזה או אחר. אוקיי, אז על מה אנחנו לא הולכים לדבר ועל מה אנחנו כן הולכים לדבר? אני חושב שכולנו הבנו את הקטע ש-Data Oriented Design, DOTS, יכול לתת לנו ביצועים, כן? הוא יכול לתת לנו ביצועים והוא יכול לתת לנו הרבה מאוד ישויות על המסך. כולנו הבנו את זה. זה המרקטינג סלוגן של דוטס. אז אני לא הולך לדבר, היי, אם תעשו את טכניקת A, אתם תקבלו פי 30 יותר ביצועים, אם תוסיפו על זה טכניקת B, C, D וכן הלאה, תוכלו לקבל את פי 1000 מהירות שמובטח לכם בתכנות מונחה נתונים. זה נתון שאנחנו צריכים לקבל אותו כבר כמובן מאליו. Data Oriented Design נותן לנו את הכוח להביא יותר ישויות למסך, להביא יותר דברים שאנחנו יכולים לרנדר, ובעקבות זה גם דברים שיותר פיצ'רים, כן? כי ככל שהמשחק שלנו יותר חזק בביצועים, זה אומר שאנחנו יכולים להעמיס עליו יותר פיצ'רים. לאכזבתם של אולי רבים, השיחה הזאת לא תהיה על API, אני לא אכנס ל-API של ECS של Unity, כי הוא מאוד ספציפי, ואפשר ללמוד אותו מאוד מאוד מהר. אני מאמין שעם הרקע התיאורטי שאנחנו נלמד בשעה הקרובה, יהיה לכם קל מאוד לגשת ל-API ולהתחיל לעבוד איתו מאוד מאוד מהר. כמובן שאני טיפה משקר, כי אנחנו כן נסתכל על פיסות קוד, רק כדי להבין איך יוניטי מימשו פאטרנים של DOD בתוך DOTS, ספציפית בתוך ECS. אז אנחנו כן ניגע בזה ממש טיפה. אוקיי, אז על מה אנחנו כן הולכים לדבר? אנחנו הולכים לדבר על תכנות מונחה נתונים, והאימפלמנטציה ספציפית של יוניטי לתכנות מונחה נתונים שנקראת DOTS. אוקיי? DOTS, Data Oriented Stack. Data Oriented Technology Stack מכיל בתוכו 3 פיצ'רים עיקריים שניגע בהם, ואנחנו נבין את הרקע התיאורטי, כמו שאמרתי, על חומרה ו-DOD בכללית, ואז ניגש לדוטס. מאוד חשוב לי להגיד, אני לא מנסה לשכנע אתכם למה זה מדהים, אני פשוט מנסה להביא לכם את הנתונים כפי שהם, ואתם תחליטו אם זה מתאים לכם לפרויקט הבא שלכם, או אולי להתחיל את המסע שלכם בפרדיגמה המיוחדת הזאת. אני חושב שכמו כל דבר, וכמו כל ארכיטקטורת תוכנה, יש יתרונות וחסרונות לכל דבר שאנחנו עושים, ועוד צריך להתאים את הפתרון לבעיה שאנחנו מנסים לפתור. מעולה. אני רוצה שנתחיל בארכיטקטורת תוכנה, ואני אתחיל עם שני ציטוטים
קצת קשוחים, הכוונה היא להטריג פה את כולם. Design patterns are spoon-fed material for brainless programmers incapable of independent thought who will be resolved to producing code as mediocre as the design patterns they used to create it. קריסטר אריקסון הוא דירקטור of technology at סוני סנטה מוניקה, הם החבר'ה שייצרו את God of War למי שלא מכיר. ומן הסתם הוא יורד פה מאוד מאוד קשה על תכנתי OOP ועל Gang of Four וכל מה שמגיע ביחד עם Object Oriented Programming. אני רוצה לתת ציטוט מהצד השני. You should name a variable using the same care with which you name a firstborn child. רוברט סי מרטין. אני מביא את הציטוטים האלה כדי רגע להרחיק אותנו מקיצוניות, אוקיי? כשאנחנו ניגשים לאיזושהי ארכיטקטורה, קוד, פרדיגמה, יש המון פושבק ממה שאנחנו יודעים ומה שאנחנו מכירים, וגם במיוחד מהגורים שמלווים את אותה ארכיטקטורה, כן? לגורים יש נטייה להישאר מאוד בתחום שלהם ולקדם אותו, ואני חושב שזה מובן וחשוב, אבל אנחנו בתור מתכנתים צריכים לפתוח את הראש שלנו ולהסתכל על תוכנה בכללי ולהתאים עוד פעם את הפתרונות לבעיות שאנחנו מנסים לפתור. מאוד חשוב לי שאל תיתנו לגורים לקרוא לכם עצלנים, כן? אנקל בוב קורא לזה duct tape programmers, שהוא נותן שם למפתחים שעושים דברים נורא מהר, אבל בלי השיטות, בלי הפאטרנים והשיטות של TDD וכו' וכו'. וכמובן אל תיתנו להם גם לקרוא לכם טיפשים, בדיוק כמו בציטוט הראשון, brain dead, זה לא רלוונטי, כן? מה שרלוונטי זה לייצר מוצרי תוכנה איכותיים, טובים, שאנשים משתמשים בהם. אז אנחנו נתאים את הפתרונות שלנו לבעיות שלנו. אני רוצה להתחיל רגע מהמסע שלנו כמפתחים. אני לא יודע ממי שומע את זה כמה מכם התחילו בשפות שהן מונחות עצמים, אבל אני יודע שהיום הרבה פעמים מלמדים שפות מונחות עצמים, אפילו ישירות מתחילים מג'אווה או מ-C#. מי שלומד באוניברסיטאות בדרך כלל מתחיל ב-C, שאני חושב שזה מאוד מאוד חשוב, אבל גם אז זה נראה כמו איזה קורס שחייבים לעבור כדי לקפוץ ישר לתכנות מונחה עצמים. אני חושב שזו טעות נוראית. אני חושב שעם הזמן ההתרחקות שלנו כמפתחים מהדרישות של המחשב היא לא דבר בריא. עכשיו, כמובן שיש יתרונות לייצר איזושהי שכבה אבסטרקטית בינינו לבין איך המחשב פועל. אני חושב שזה מדהים, זה נותן לנו לכתוב תוכנות היום הרבה יותר מהר ובצורה הרבה יותר איכותית, אבל יש עם זה בעיה כי אנחנו מאבדים את הרקע התיאורטי שיכול לתת לנו הרבה מאוד יכולות בפתרון בעיות. אז אני חושב שאם מישהו כן רואה את זה והוא בתחילת הדרך שלו, אני כן ממליץ מאוד להתחיל משפות שהן יותר פרוצדורליות, כמו C, ואז להתפתח לשפות OOP. זה כן גם נותן לך איזשהו גראונדינג, איזשהו ביסוס טוב לגבי הפיתוח שלך. עכשיו כמובן בזה אני לא אומר ש-OOP זה משהו רע, אני פשוט חושב שלא כדאי להתחיל איתו. יש לנו הרבה דברים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם כשאנחנו בוחרים ארכיטקטורת קוד. אני לא הולך לגעת בדברים הברורים, כמו maintainability, usability, כל הדברים האלה שאפשר לקרוא עליהם בכל מקום ולהבין למה צריך אותם. אני הולך לגעת דווקא בדברים שבדרך כלל לא מדברים עליהם. ואל תדאגו, אחרי זה אנחנו נעשה השוואה בין OOP ל-DOD, ונראה כאילו מה כל אחד מהם מביא לשולחן. אז כשאנחנו בוחרים ארכיטקטורת תוכנה, מאוד חשוב, העניין של עבודה ביחד, כן? העבודה ביחד מול חברי צוות אחרים שהם לא מפתחים, ומול מפתחים אחרים. הרבה מהדפוסי תוכנה שאנחנו מקבלים כמפתחים, הם באים לענות על בעיות בדרך כלל של עבודה של כמה מפתחים ביחד על אותו code base. יש דפוסי תוכנה שלא רלוונטיים ברגע שאתה עובד עם שני מפתחים, כן? אז זה לפי דעתי מאוד חשוב להתאים את הארכיטקטורת קוד שלנו לגבי איזה מפתחים ואנשי צוות אחרים עובדים איתנו. אז כשאנחנו בוחנים ארכיטקטורת קוד, חשוב לדבר על זה שמשחקים הם מוצר קוד שונה לחלוטין. רוב דרכי הלימוד שלנו היום מלמדות אותנו איך להכין אפליקציות. מעט מאוד מדברים על משחקים. גם אם אנחנו הולכים ל-Stack Overflow או
ChatGPT שלומד מ-Stack Overflow, רוב הטיפים והעזרה שתראו שם מבוססת על זה שמדובר במוצר קוד של אפליקציות או שירותי ענן או כל הדברים האלה שהרבה מאוד אנשים עושים. פיתוח משחקים זה עולם אחר לחלוטין והוא דורש את הפרדיגמות ואת הטכניקות שלו. אז כשאנחנו בוחרים ארכיטקטורת קוד חשוב לקחת את זה בחשבון, ואני חושב שהדבר שהכי חשוב לקחת בחשבון זה שמשחקים הם מה שנקרא real time systems, הם מערכות שרצות בזמן אמת, דבר שאי אפשר להגיד על הרבה מאוד מהאפליקציות שאנחנו מכירים היום. רוב האפליקציות בסופו של דבר זה איזשהו UI שמריץ הרבה מאוד שירותי ענן מאחורי הקלעים. משחקים צריכים להכניס כל כך הרבה מערכות, כן? גם שמבוססות על מעבד כמו הלוגיקת משחק שלנו וגם שמבוססות על רינדור כמו מה שהמעבד הגרפי שלנו צריך לעשות ב-60 פריימים בשנייה. במקרה הטוב, כן, אם אנחנו מייצרים משחק ל-MR, VR, XR, אז מדובר ב-90 פריימים לשנייה, ויש גם פלטפורמות שדורשות 120, או שהשחקנים שלנו דורשים את זה. אז אני חושב שזה נס, שכל מה שאנחנו עושים היום במשחקים, אנחנו אשכרה מצליחים לדחוס לתוך 60 פריימים בשנייה. אז לפני שאנחנו נכנסים לדאטה אוריינטד דיזיין, ומה המשמעויות שלו, אנחנו לא יכולים לדבר על זה בלי שאנחנו מדברים על חומרה. ואני רוצה להתחיל מזה שבהקשר למה שאמרתי מקודם, על זה שאנחנו לומדים היום קוד בצורה שהיא קצת בעייתית, אנחנו גם לומדים על אלגוריתמיקה בצורה שהיא קצת בעייתית. והסיבה לכך זה שאני גדלתי כמפתח, אני למדתי על Big O Notation, שבעצם נותן לי לתחקר אלגוריתמים לגבי הביצועים שלהם, ולמדתי על ON Computations, או Big O Computations, שזה בעצם כמה סייקלים לוקח למעבד כדי לעבד איזשהו אלגוריתם, ודיברו איתי גם על O Memory, שזה בעצם מה המורכבות זיכרון של אותו אלגוריתם. והרבה פעמים יש לנו איזשהו בלנס בין השניים האלה, כן? לצורך העניין, אם אני רוצה לשפר את הביצועים של המעבד, אני עלול אולי להחמיר עם הביצועים של הזיכרון, כן? כל מיני בעיות ליט קוד כאלה ואחרות, לצורך העניין אומרות, תביא איזה דיקשנרי בשום מקום, תשמור את המספרים, ואז תוכל לבצע איזושהי טכניקה שמורידה את זה מ-ON בריבוע ל-ON או אפילו O1 או משהו בסגנון הזה. אבל זה שקר. עכשיו זה לא שקר מוחלט, כן? עוד פעם, ביג O זה קונספט מאוד מאוד חשוב לתחקור אלגוריתמיקה, אבל DOD באיזשהו מקום אומר לנו, רדו מהסולם הגבוה שטיפסתם עליו, ובואו תתחילו לתחקר את O1. O1 הוא מה שבעייתי פה, אוקיי? לגשת לזיכרון הוא מה שבעייתי פה. ובעצם במקום לדבר פתאום על computation או memory, we're talking about bandwidth, we're talking about, אנחנו מתחילים לדבר על רוחב פס. אני אכנס קצת עכשיו למבנה המחשב וחומרה, אני כמובן עושה פה הפשטה מוחלטת, אז בבקשה לא לקחת את זה מילה במילה, אבל זה בכללי איך שחומרה נראית היום ואיך שאנחנו משתמשים בה. מאוד חשוב לי גם להגיד שאנחנו עוד רגע נתחיל לראות מספרים שקשורים לביצועים, שקשורים לחומרה, וזה קשור לחומרה ספציפית, קשור לחומרה הספציפית שלי. הדברים האלה משתנים ברמה היומית, כן? כל טכנולוגיה חדשה מביאה איתה ביצועים שונים לחלוטין, לכן מאוד חשוב לי שתקחו כל מה שאתם רואים פה מבחינת מספרים בערבון מוגבל, ואתם תמיד יכולים להריץ את הניסויים האלה על המחשב שלכם, זה ממש ממש פשוט, יש המון ספריות בדוט-נט לבנצ'מרקינג, וזה נחמד לראות איך זה עובד על המחשב שלכם ספציפית. אחלה. מחשב יש לנו את הלוח M שלנו, על הלוח M שלנו יש שני מרכיבים מאוד חשובים שנדבר עליהם בהרחבה עכשיו, שזה המעבד והמיין ממורי שלנו, ה-RAM, Random Access Memory. המעבד לוקח מהזיכרון נתונים שהוא צריך לעבד, מעבד אותם ושומר אותם שוב בזיכרון. מה שמחבר בין המעבד לבין הרם זה מה שנקרא בס, זה בעצם איפה שהמידע נוסע מהמעבד לרם וחוזר חזרה למעבד לעיבודים נוספים. כשאנחנו מדברים
על ON Computation, אנחנו מדברים על המעבד עצמו מבחינת חומרה, איך אנחנו משפרים את הביצועים פה. כשאנחנו מדברים על ON Memory אנחנו מדברים על הרם, ועכשיו אנחנו בעצם הולכים לדבר על ה-Bandwidth, שזה בעצם איך אנחנו נמנעים מלגשת כל פעם למיין ממורי. לגשת זה לוקח זמן, וחשוב לי מאוד שתכירו פה שהזמן שזה לוקח קשור מאוד למיקום הפיזי של הזיכרון לעומת המעבד, כן? אז הרם נמצא במרחק פיזי מהמעבד. היום מעבדים עובדים כל כך מהר שאנחנו מאוד מתקרבים למהירות האור, כן? חשמל מאוד מתקרב למהירות האור. לכן המרחק הפיזי ביניהם הוא קריטי, כן? אם היו מוצאים דרך לשים סטיק רם שלם על המעבד עצמו, אז זה היה, כל השיח שלנו יכול להיות שהיה פחות רלוונטי, אבל זה לא הסיטואציה, בטח גם לא תהיה הסיטואציה בקרוב. אחלה. על המעבד עצמו יש לנו מספר של ליבות, אז כמו שאנחנו יודעים, מעבדים מודרניים כולם באים עם מספר של ליבות, והמספר הזה הולך וגדל, וליבות זה בעצם אפשר לחשוב על ליבה כמיני מעבד, כן? ליבה מסוגלת לקבל פקודות ומידע, לאבד אותו ולשלוח אותו חזרה לשמירה בזיכרון. אז יש לנו את המעבד הכללי שלנו, ויש לנו מיני מעבדים שנמצאים בתוכו, שאלה הליבות. עוד קומפוננטה מאוד חשובה שנמצאת על המעבד כבר בשלב הזה, זה מה שנקרא L3 Cache. כשאני אומר Cache, אני מתכוון לזיכרון. אוקיי, עכשיו בניגוד לרם שיש לנו, שהוא DRAM, Dynamic Random Access Memory, הדבר הזה הוא SRAM, הוא Static RAM, שיש לו את היתרונות שלו, בכללי הוא יותר מהיר, אבל יש לו חסרונות אחרים שלא רלוונטי לדבר עליהם. וה-L3 Cache, לפחות נכון להיום, הוא משותף על המעבד כולו, זאת אומרת הוא לא ספציפי לכל אחד מהליבות שלנו. עכשיו שאתם רואים את ה-L3, L2, L1 Cache, הכוונה היא מה המרחק הפיזי שלו מהמעבד עצמו או מהרג'יסטר, זה איפה שהעיבוד קורה. אז level 3 cache זה הכי רחוק, level 2 יותר קרוב ו-level 1 הכי קרוב. אז אם אנחנו נכנסים עכשיו לליבה, שזה עוד פעם זה מיני מעבד קטן, יש לנו עוד כמה קומפוננטות, יש לנו את ה-L2 cache ויש לנו את ה-L1 cache, אוקיי? וה-L1 הוא הכי קרוב לרג'יסטר, זה איפה שקורה העיבוד עצמו. עוד קומפוננטה מעניינת שיש לנו על כל אחד מהליבות שלנו, זה SIMD, Single Instruction, Multiple Data, זה בעצם יכולת לקחת פעולה אחת, אוקיי? ולייצר ולאבד איתה הרבה מאוד נתונים. אז לצורך העניין, תביא לי 16 מספרים, ואני אריץ על כל אחד מהמספרים לפעולת כפל. זה לא, אגב, זה לא קשור לת'רדים, זה כן מקבילי, כי אני לוקח כמה נתונים ומאבד אותם ביחד, וזה אגב קומפוננטה שנמצאת גם בתוך ה-GPU שלנו, כן? ב-GPU יש הרבה מאוד SIMD, שנותן לנו לעשות פעולות כאלה מאוד מאוד מהר. אנחנו נחזור ונדבר עליו בהמשך, כשנגיע לדאטה Oriented Technology Stack של Unity, כי ה-Burst Compiler מתקשר ישירות ל-SIMD. אחלה, אז Memory Access Hierarchy, זאת אומרת איך המעבד שלנו ניגש לזיכרון, וממש בשקופית הבאה אני מבטיח לכם נראה גם מה המהירויות של גישה לכל אחד מהזיכרונות האלה. אז ככל שהזיכרון שלנו יותר קרוב למעבד, הוא יותר קטן, הכוונה היא הקפסיטי שלו, היכולת להכיל תאי זיכרון קטנה, וככל שהוא רחוק יותר, הוא הרבה יותר גדול. אז אם אנחנו מסתכלים על L1, הגודל שלו הוא מאוד מאוד קטן, יכול להיות אפילו עד 64 קילובייטס, עוד פעם מאוד תלוי בחומרה הספציפית של המחשב שלכם, אבל הוא נמצא ממש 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 קרוב לרג'יסטרס. כשאני אומר קרוב, רק כדי לסנבר את אוזניכם, יותר מהיר להשיג משהו מה-L1 cache, להביא משם איזשהו זיכרון, איזשהו נתון, מאשר לבצע פעולה מתמטית. ולמי שלא יודע, לבצע פעולה מתמטית במחשב זה מאוד מאוד מהיר, כן, זה 7 סייקלים. אז יותר מהיר להביא משם זיכרון, שתבינו איזה מטורף זה. L2 cache נמצא רחוק יותר, ולכן הוא גדול יותר, אבל עדיין יחסית קרוב. L3, אז יש לנו את הרם שלנו, ואז יש לנו את הדיסק, שהדיסק נמצא במרחק הפיזי הרחוק ביותר, אבל מצד שני הוא גדול, כן, הוא יכול להיות טראבייטס על גבי טראבייטס. אז בואו נראה קצת מספרים. עוד פעם, זה ספציפית למחשב שלי, כל מחשב והקטע שלו. אז להשיג משהו מתוך ה-L1 cache לוקח 3 סייקלים, סייקלים הכוונה היא clock
clock ticks של המעבד, זה דרך נחמדה לבדוק ביצועים, היא לא דרך היחידה, אפשר גם לבדוק את זה בזמן, כמו שאתם רואים למטה, ואתם תשימו לב שזמן וסייקלים הוא לא ליניארי, כי עוד פעם יש לנו את הזמן שלוקח לזיכרון להגיע מהרם למעבד עצמו, המרחק הפיזי גם כן הוא פקטור של זמן בסופו של דבר. אז יכולים לראות ש-L1 קאש הוא 640 קילובייט במחשב שלי, L2 הוא 10 מגה-בייט, L3 הוא 24 מגה-בייט, כל אחד מהם גדול יותר, RAM 4 פלוס ג'יגה-בייט, במקרה שלי 32, והדיסק אפילו גדול יותר, אבל מן הסתם לגשת לכל אחד מהזיכרונות האלה לוקח יותר ויותר זמן. אתם יכולים לראות שגישה ל-RAM לעומת גישה ל-L1 היא פי 200 יותר יקרה מבחינת זמן, כן? זה המון. וגישה לדיסק, בואו נעשה פה רגע השוואה אמריקאית קלאסית, ללכת מהבית שלי לעבודה שזה בסביבות ה-100 מטר, אז בואו נשווה את זה ל-0.5 ננו סקנדס, אז אם אני משווה את ההליכה שלי מהבית לעבודה שלי כגישה ל-L1 קאש, אז לגשת לדיסק זה כמו להקיף את כל העולם בזמן הזה, כן? זה מן הסתם מטורף. אז המטרה שלנו היא לגשת לזיכרונות האלה שנמצאים כמה שיותר קרוב אלינו, קרוב למעבד שלנו, ואז ככה אנחנו נשפר ביצועים משמעותית, כן? זה למה אתם רואים את כל השיפורי ביצועים בדוגמאות של יוניטי, זה בדיוק בגלל הקרבה הפיזית הזאת למעבד. כדי לבדוק את המספרים הספציפיים במחשב שלכם, מאוד פשוט, Ctrl-Shift-Escape, תעלו את ה-Task Manager, תיגשו לפרפורמנס, CPU, ואם תרדו למטה אתם תוכלו לראות את ה-L1 קאש, L2 קאש, L3 קאש, וכמה כל אחד מהם מכיל. ממש כיף, ממש פשוט. למה בכלל שיהיה אכפת לנו מחומרה? לאורך השנים יצרנו שכבה אבסטרקטית בינינו המפתחים לבין החומרה. בכללי אני חושב שזה דבר מאוד מאוד טוב. אתה יכול פתאום לחשוב על קוד בלי להתייחס למה קורה מאחורי הקלעים. אתה לא יודע אם זה אינטל, AMD, אם יש מעבד גרפי, אין מעבד גרפי. זאת אומרת, יש לך הרבה יכולת להתעלם מכל מה שקורה מאחורי הקלעים, ופשוט לבנות תוכנות. שאני חושב שזה קונספט מאוד מאוד חזק, ש-DOD מאוד יורד עליו, כן? מייק אקטון, שהוא מוביל ל-DOD, תמיד אומר, אנחנו צריכים להתייחס לחומרה שאנחנו בונים אליה. ובכללי, יש איתו צדק שמגיע למקומות שאנחנו רוצים ביצועים מאוד חזקים, אבל אם אני בונה עכשיו אפליקציות, משחקים פשוטים, אפילו משחקי מובייל, לא בטוח שזה אמירה נכונה. השכבה האבסטרקטית הזאת היא כן דבר מעניין וחשוב. אז למה בכל זאת שכן יהיה אכפת לנו? כי בסופו של דבר, חומרה או מאפשרת לנו או מגבילה אותנו. וכאשר אנחנו לא מכירים את החומרה ומה היא מסוגלת לאפשר לנו, היא לרוב מגבילה אותה או מגבילה אותנו. עכשיו, בכל משחק פרודקשן שעבדתי עליו אי פעם, בכל מוצר פרודקשן, גם מחוץ לעולם המשחקים, כי זה עדיין היה מערכות בזמן אמת, תמיד בסופו של דבר שהגענו למצב שהמוצר צריך להיות בחוץ, תמיד צריך להתייחס לביצועים, כן? וביצועים זה אומר ביצועים בהתאם לחומרה הספציפית שאנחנו מתייחסים אליה. אז אם זה מובייל, זה אומר שבטריה מתחממת, כן? זה החומרה שלנו, יש בתוכה בטריה. ואם אנחנו לא משתמשים במעבד של הטלפון ובמעבד הגרפי שלו כמו שצריך, אנחנו יכולים גם לסיים סוללה מאוד מהר וגם לחמם את המכשיר. ואני בטוח שזה קרה לכל מי שהוציא משחק פה לעולם האמיתי, אני בטוח שבאיזשהו שלב הוא היה צריך לפתוח את הפרופיילר ולהתחיל להבין מה לעזאזל קורה כאן. ולמה שיהיה אכפת לנו בביצועים? בדומה מאוד לחומרה, ביצועים וחומרה מאוד מאוד קשורים אחד לשני, ביצועים מאפשרים לנו להכניס עוד פיצ'רים. בפועל זה מה שקורה, ומן הסתם ברגע שאנחנו נכנסים למשחק שלנו, לבניית המשחק עם ביצועים מלכתחילה, אז אנחנו יכולים לדאוג לזה פחות, כן? שזה מאוד מאוד, זה מאוד מאוד נחמד, לא להגיע פתאום לאיזשהו בוטלנק אחרי חצי שנה שאתה עובד על המשחק, ואז פתאום לשבת ולעשות פרופיילינג במשך שבועיים כדי להבין איפה הבעיות ומה צריך לעשות. אז תוך כדי העבודה זה בהחלט חשוב מאוד. מעבר לזה, תחשבו על התוכנות שאנחנו עובדים איתם היום, כן? Visual Studio שלוקח לו 20-30 שניות לעלות, גם על מחשבים מאוד חזקים, 10 שניות כל קומפילציה של Unity, כן?
משחקים שאנחנו רואים שיוצאים לשוק, משחקים של סטודיו עם AAA, שלא עומדים בפריים רייט שהם קבעו לעצמם. זאת אומרת, ביצועים מתחיל להיות אישו מאוד מאוד רציני, גם בעולם הפיתוח שלנו המפתחים, וגם בעולם של המשתמש קצה. אנחנו לא יכולים להתעלם מזה יותר. אני יכול להגיד לכם שאני כל כך סובל מה-loading times ביוניטי, מה-compiling times, שאני מרפרש את יוניטי ידנית. אני לא עושה אוטו-רפרש, אני נכנס לאדיטור preferences ואומר, אני אגיד לך מתי לרפרש, כי לפעמים אני חוזר רגע לאדיטור, עושה משהו, חוזר חזרה לקוד, ואני רוצה להחליט מתי הוא תוקע אותי במשך 5 עד 10 שניות של קומפילציה. אז שימו לב שזה לא היה ככה פעם, כן? אם אתם חושבים על יוניטי, אני חושב ש-2019 זו הייתה הגרסה האחרונה שעבדה ממש מהר. אבל אם חושבים אפילו על היוניטי הישן, 5, 4, אז הדברים היו עולים נורא נורא מהר. נורא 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 מהר. כנ"ל ויז'ואל סטודיו, אני חושב שוויז'ואל סטודיו 2012 הוא היה מאוד מאוד מהיר. זאת אומרת, התוכנה נהייתה יותר ויותר מנופחת מכל מיני פיצ'רים, וזה פשוט מבחינת UX ברמה שלנו המפתחים, אני חושב שזה מזעזע. לגבי חומרה שתציל אותנו באופן אוטומטי, זה מה שאני שומע הרבה מפתחים צעירים. רגע, אבל האם לא חומרה מתכתמת בצורה כזאת שאנחנו לא צריכים לדאוג בכלל לביצועים, ולא צריכים לדאוג מהחומרה שנמצאת מאחורי הקלעים? אז האמת לאמיתה היא שהתשובה היא מורכבת, היא כן ולא. אז מצד אחד חומרה כן מתקדמת, אבל לא בכיוון שרובנו חושבים. אז טרנזיסטורים, שזה מה שמורכב ממנו המחשב, לאט לאט שואפים לגודל האטום. המהירות שבה המחשב עובדת, ושבה המחשב עובד, כמעט מהירות האור. זאת אומרת, אין לנו הרבה איפה להקטין, או איפה למהר. זה אומר שמה שקורה בתקופה האחרונה, זה שאנחנו רואים שהם מוסיפים על המעבדים שלנו, עוד ועוד קורס, עוד ועוד ליבות, כן? אז החומרה מתפתחת בצורה מקבילית, אבל לא בצורה ליניארית. זאת אומרת, שמי שחושב שהוא יכול להמשיך לעבוד על thread בודד, על המיין thread, ולקבל ביצועים בעוד 5-10 שנים, הצמיחה לא תהיה כל כך גדולה. כן יש אגב צמיחה בהקשר של מעצבים את המעבד בצורה נכונה יותר, המרחקים הפיזיים קטנים, זאת אומרת, יש כל מיני דברים שעושים מיקרו-אופטימיזציות לדבר, אבל אי אפשר לחשוב שתהיה איזו קפיצה טכנולוגית מטורפת, כי המגבלות הפיזיות של העולם זה מה שעוצר כרגע את המעבדים שלנו. אבל כן, שימו לב, עובדים בצורה מקבילית. מעבדים מודרניים היום 24 קורס, 36 קורס, אנחנו נראה יותר ויותר ליבות נדחסות לתוך המעבדים המודרניים שלנו. אחלה. זה לגבי חומרה, ואנחנו קופצים עכשיו ל-Data Oriented Design. אז קודם כל, מה זה Data Oriented Design? אני אוהב לקרוא לזה Data Oriented Programming, על אף שאף אחד לא קורא לזה ככה חוץ ממני, כי בסופו של דבר מדובר פה גם באיך מפתחים, לא רק באיך מעצבים את העניין. אז אני חושב שזה מאוד מתאים, אני גם חושב שאנחנו נראה שפות שקמות סביב זה בעתיד. אני יודע שג'ונתן בלואו עובד על שפה שמאוד שואבת השראה מהקונספטים ש-DoD מביא לעולם. אז Data Oriented Design is the transformation of data in a way that utilizes the underlying hardware. אז Data Oriented Design מתעסק בנתונים ומתעסק בניצול חומרה. ולפי מה שלמדנו מהחומרה בשקופיות הקודמות, מדובר פה על איך אנחנו ניגשים לזיכרון ואיך אנחנו מנהלים זיכרון, איך אנחנו עובדים עם הנתונים שלנו, כי Data Oriented Design מתעסק בנתונים ולא בקוד, איך אנחנו מנצלים את החומרה בצורה מקסימלית, וכמובן על ידי זה עבודה מקבילית. ו-Data Oriented Design והפאטרנים שהוא מביא איתו, עושים עבודה מקבילית ממש ממש קלה. זאת אומרת, ממש קל לכתוב multi-threaded code with Data Oriented Design. בשביל מה זה טוב? Real Time Systems, משחקים הם Real Time Systems, זה כל מערכת שצריכה לעבוד בזמן אמת, לרנדר, פריימים שחשובים, תגובתיות למשתמש וכו'. Multitude Entity Games, אל תחפשו את זה בגוגל, אני המצאתי את זה. בסופו של דבר מדובר על משחקים שיש בהם הרבה מאוד ישויות, אסטרטגיה, משחקי פקטורי, משחקי עולם פתוח, כל מה שיש בו המון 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 ישויות, יכול להשיג הרבה מאוד מ-DoD.
Streaming content and procedural content, אז DOD ממש ממש טוב בלייצר עולמות וגם לעשות להם סטרימינג. הכוונה בסטרימינג זה לא להעלות הכל לזיכרון, אלא להעלות לזיכרון רק מה שהשחקן רואה ונחשף אליו, ויוניטי אגב עם דוטס עושים את זה בצורה מאוד מאוד מגניבה, ואמרנו כבר מולטי ת'רדינג. מה מצאתי את DOD לא טוב, ומה מצאתי אותו לא טוב? הוא heavy oriented towards programmers, שזה לאו דווקא דבר רע, אבל צריך לחשוב על הקומפוזיציה של הקבוצת פיתוח שלנו, של מי שמפתח את המשחק. אם אין לנו הרבה מפתחים, או אפילו אם יש רק מפתח אחד, לאו דווקא DOD זה התשובה הנכונה, אוקיי? כי DOD גם הרבה יותר קשה לבנות איתו כלים עבור המפתחים האחרים. בטח ביוניטי כרגע, שזה ECS יצא מפריוויו לפני 2-3, לא זוכר כבר. DOD מרגיש מוזר מאוד במשחקים שהם לא סיסטמטיים. למי שקשה להבין מה זה משחקים שהם מבוססי מערכות, אז תחשבו נגיד על משחק כמו Dwarf Fortress, שיש בו המון המון מערכות קטנות שמריצות את המשחקיות, לעומת אולי משחק כמו Inside שהוא מאוד מאוד סינמטי, אבל יש מעט מאוד מערכות שמתקשרות אחד עם השנייה. אז DOD מרגיש מעולה עבור משחקים מערכתיים ומאוד מאוד מוזר עבור משחקים לא מערכתיים. אני אגב ממליץ לכם עוד פעם, תנסו לבנות משחק לא מערכתי איתו ולראות איך זה עובד לכם, תנסו לבנות משחק שהוא turn based עם DOD ותראו איך זה עובד לכם. עוד דבר שמצאתי אותו מוזר זה ששליטה בפלואו המשחקי הכללי האפליקטיבי הייתה לי מאוד מאוד מוזרה, כן? בדרך כלל מה שאנחנו דוחסים לתוך איזשהו Game Manager או איזשהו Flow Manager ומייצרים שם State Machine, דבר שהוא מאוד קלאסי ל-OOP ו-Design Pattern מאוד בסיסי, ב-DOD מרגיש מאוד מאוד מוזר, כי אנחנו חייבים ב-DOD לשחק עם נתונים כדי להניע קדימה איזשהו Flow. אז גם שם ראיתי את עצמי, אוקיי, אומר, אני חוזר ל-State Machine, הכל בסדר, אני יכול להשתמש ב-Data Oriented Design כדי להניע את הישויות שלי. עקרונות חשובים של DOD, וזה בעצם העקרונות שסוגרים את ה-Design Principle הזה. אז אנחנו עובדים רק על נתונים שאנחנו צריכים לעבוד עליהם. זאת אומרת שאנחנו לא טוענים נתונים שאנחנו לא צריכים. ובואו תחשבו על זה ככה, מעבד עושה את העבודה שלו בצורה מיטבית, עם כל מה שהוא מקבל מהזיכרון, מה-cache line, זה מה שהוא צריך לעבוד עליו. אחרת הוא מתחיל להתבלבל, נקרא לזה ככה. אז אם אנחנו מביאים לו נגיד וקטורים 3 שמסמלים פוזיציות של השחקן ושל האויבים, אז הוא יודע לעבור וקטור 3 אחד אחרי השני, תא זיכרון לאחר תא זיכרון, ולבצע איזושהי מניפולציה. אם פתאום אנחנו דוחפים לו שם נתונים שהוא לא צריך לבצע עליהם את אותה פעולה, אז פתאום הוא מתבלבל, הוא צריך לקפוץ קדימה ולחפש את הנתון שהוא כן עובד איתו. זאת אומרת, יש יתרון מאוד מאוד גדול לעבוד רק עם הנתונים שאנחנו צריכים. הנתונים שאנחנו מביאים לא צריכים להיות הקטנים ביותר, אני אחדד את זה ואומר שאנחנו נגיע ל-ECS ונדבר על מערכות, אבל בוא נגיד שאם אנחנו עובדים עכשיו על position, כן, על המיקום של דמויות ואויבים, אז אנחנו נביא לו רק את המיקומים שלהם, אנחנו לא נביא לו את זה ביחד עם rotation וסקייל, כי הוא לא צריך לאבד את זה, כדי להגיע לתוצאה הסופית של נגיד מה המיקום החדש שלהם ביחס לשחקן. אז מאוד מאוד חשוב, נביא לו רק מה שהוא צריך ושיהיה כמה שיותר קטן. מבחינת איך אנחנו פורסים את הזיכרון שלנו, DOD משתמש, אני לא אגיד אך ורק במערכים, אבל במערכים וחבריהם, אוקיי? אנחנו לא נראה linked list וכל מיני complex data structures שאנחנו רואים ב-OOP, אבל כן נגיד יש לנו sparse וכל מיני מבנה נתונים מעניינים אחרים, אבל זה הכל עניין של רציפות בזיכרון מאחורי הקלעים. זה אומר שב-DOD עובדים בעיקר עם מערכים, אפילו מערכים דו-ממדיים אפשר להעביר אותם למערך חד-ממדי, ורוב הדברים שאנחנו רואים אותם, רוב הדברים שאנחנו משתמשים בהם במבנה נתונים אחרים, אפשר תמיד לעשות להם רדוקציה למערך בודד. DOD אוהב לעבוד עם לאבד מידע מיד אחד אחרי השני, כמו שאמרנו מקודם, עם הוקטורים, עם וקטור 3. הוא מעדיף לקחת מידע מהמקום הקרוב ביותר, זה ה-L1, L2, L3 קאש שלנו, כמה שהמידע יותר קרוב יותר טוב, ובגלל זה אנחנו צריכים עוד פעם לשמור זיכרון בצורה רציפה.
הם לא משתמשים בפוינטרים ורפרנס טייפס, אלא אם כן אנחנו חייבים, ו-virtualization is bad. אני לא אכנס עמוק מדי לווירטואליזיישן, וירטואליזציה זה בסופו של דבר שבמקום לקרוא לפונקציה בצורה ישירה, הולכים ל-v-table מאחורי הקלעים, בודקים איפה הפונקציה נמצאת בזיכרון, וטוענים אותה משם ומריצים אותה. זה קורה הרבה עם פולימורפיזם, ב-object oriented programming, בזמן ריצה, הקומפיילר, או בוא נגיד ה.NET Runtime לא יודע מה הסוג של המחלקה, ואי לכך הפונקציה היא וירטואלית, והוא חייב להבין מאיפה הוא מביא את הפונקציה הזאת, איזה פונקציה ספציפית הוא מריץ, כן? OOP קלאסי. אז Data Oriented Design זה ה-core principles שלו, תזכרו, זה בעיקר לשמור בזיכרון בצורה רציפה, ולהשתמש רק ב-value types, כן? כי ככה אנחנו יכולים בעצם להשיג את הערכים שאנחנו צריכים בצורה רציפה, ושזה לא יהיה מפוזר בכל הזיכרון. אז Object Oriented Programming versus Data Oriented Design. אני הולך לתת פה דוגמאות שממחישות את ההבדלים הגדולים בין שני הפרדיגמות האלה, ואני מקווה שזה יהיה מובן לכולם. אז בצד שמאל יש לנו דוגמה קלאסית מ-OOP, עוד פעם, מן הסתם זה רדוקציה משמעותית למה שאנחנו עושים בעולם האמיתי, אבל זה כדי להמחיש את הדוגמה. אז יש לנו קלאס גובלין, יש לו מה שנקרא iTarget, בוא נגיד במשחק זה מה שניתן לעקוב אחריו, ו-void tick זה בעצם ה-update, כן? זה מה שקורה בכל פריים. חייב לי להגיד שמה שכתוב פה זה pseudocode, כן? זה pseudocode של C#, אין שום API כזה איפשהו, כן? אז אם אנחנו עוברים על הקוד של ה-OOP, אנחנו חושבים על הקוד כמו סיפור, נכון? אנחנו רואים validate internal state, אז אם הוא לא validated, יכול להיות שלא התחילו לו את הטארגט, זה לא משנה, אנחנו קוראים את זה ברמה האבסטרקטית, אז הוא עושה return והוא לא מריץ את הלוגיקה שלו, אחלה. אם הוא מוצא target type מסוג חבר, אז הוא עוזר לו, אם הוא לא, אז הוא תוקף אותו. מאוד מאוד פשוט. על ידי קריאת הקוד, אנחנו יכולים להבין מה קורה ברמה הלוגית. אנחנו לא יודעים בדיוק מה קורה ב-help li, אנחנו לא יודעים מה קורה בדיוק ב-move attack, כן? יכול להיות שב-help li הוא עושה לו heal אם הוא קרוב, או שהוא מנסה ללכת לכיוונו ולייצר איזשהו קומבו איתו, אנחנו לא יודעים. לפי עקרונות של OOP זה גם לא מעניין אותנו, אלא אם כן אנחנו הולכים לפונקציה ובודקים מה קורה בפנים. אנקפסולציה קלאסית. לעומת זאת, אם אנחנו חושבים על Data Oriented Design, במקום לחשוב על קוד כסיפור, אנחנו חושבים על נתונים. אז שימו לב למה שקורה פה בצד ימין, אני אעשה פה זום אין, כדי שיהיה אפשר לראות יותר טוב. לא, שאני לא אעשה זום. אוקיי. מה קורה פה בצד ימין? עוד פעם, ה-API הזה לא קיים, המצאתי אותו רק כדי להעביר איזשהו מסר, כן? אנחנו חושבים א' כל על concrete classes, כן? תסתכלו, אני משתמש פה בטייפים, אין וירטואליזציה, אין אבסטרקציה. אני רוצה לקבל position, player tag, זאת אומרת שאני רוצה לקבל את השחקן, אני רוצה לקבל כל ישות שהיא enemy, שיש לה מהירות ו-position. זאת אומרת, אני חושב על נתונים, כן? אני לא חושב על, אפילו קשה להגיד שאני חושב על ישויות בכללי, כי ישויות בדרך כלל יש בהם הרבה מאוד סוגים של נתונים. אני חושב על איזה נתונים אני רוצה לקבל, ולהתחיל לאבד אותם. במקרה של העיבוד פה, אז אני מפוזישן, אני מחשב לו את הפוזישן החדש, ואומר לו, זה הפוזישן החדש שלך, כן? נגיד תתקרב לשחקן, אם אני מייצר איזה משחק סרווייבר. אז שימו לב שאני מקבל נתונים, אני מאבד את הנתונים, וזה כל מה שהפונקציה שלי עושה. כן? וזה עיקרון מאוד מאוד חשוב של DOD, we reason about data, not about code. ממשיכים. אחלה. אז managing objects versus objects managing themselves. אז ב-object oriented programming עשו לנו את החיבור של state ו-behavior. אני חייב להגיד שזה אחד הדברים שאני הכי לא אוהב ב-OOP, ויש המון טכניקות שבהם אנחנו מפרידים התנהגות וסטייט באובייקט, ומפרידים את זה למחלקות שונות, וכל מיני frameworking כמו DI frameworks אומרים לנו, גם אובייקט אחד לא צריך לשלוט באינסטנציאשן של אובייקט אחר. יש לנו מלא מערכות שכבר אומרות, אובייקט לאו דווקא חייב להיות behavior וסטייט, הוא יכול להיות נגיד רק behavior או רק state, תלוי איזה ארכיטקטורה אנחנו מנסים להשיג. אבל אני הולך רגע על OOP קלאסי.
אז יש לנו איזשהו קלאס שנקרא ספונר, יש לו איזשהו פריפאב שהוא צריך לייצר, אנחנו אומרים לו תייצר 10,000 כאלה, והוא עושה אינסטנשיאט 10,000 פעמים. אוקיי, ספונר. אחרי זה הוא מייצר משהו שנקרא updatable object, זה כולה אובייקט שיש לו את הפונקציה update, והאובייקטים האלה זזים באותו כיוון full delta time, כן? ועוד פעם, מערכת מאוד מפגרת רק כדי להמחיש איך אנחנו עובדים בדרך כלל עם OOP, ספציפית בקונטקסט של Unity. אז זה Objects Managing themselves, updatable object מנהל את עצמו, הוא מחליט לאן הוא זז. לעומת זאת, כשאנחנו מדברים על DOD, אנחנו מדברים בעצם על managers, על מחלקות שמנהלות אובייקטים. אז אתם יכולים לראות שפה יש לנו managing spawner, שהוא תפקידו לייצר את האובייקטים ולהזיז אותם, אוקיי? האובייקטים עצמם לא זזים, הוא זה שמחבר להם התנהגות לאובייקט עצמו, אוקיי? ואפשר לחשוב על זה עוד פעם, כנתון והתנהגות. אז יש לנו נתון שזה הפוזיציה של האובייקט, וההתנהגות, זה מה שהמנג'ינג ספונר עושה, הוא בעצם מכיל את התזוז ימינה, כן? move כפול time delta time. אני הבטחתי שאני לא אעשה כזה, זה 70% יותר מהיר עכשיו בגלל שעשינו ככה, זה המקום היחידי שאני אעשה את זה רק בגלל שאני רואה שלא מדברים על זה כמעט, בלי שום קשר אפילו ל-DOD. ברגע שאנחנו עוברים למצב שבו אנחנו מנהלים אובייקטים, מאשר אובייקטים מנוהלים בעצמם, אנחנו כבר משיגים ביצועים מאוד מאוד גבוהים בגלל זה, כן? כשאני עשיתי טסט של זה ביוניטי, עוד פעם, בלי structs, בלי value types, reference type תיאורים, רק על ידי זה שאני עובר על מערך בצורה רציפה, אוקיי? מלא ב-reference types, ומזיז כל אחד מהאובייקטים האלה עם managing class, זה כבר נתן לי 70% increase in performance, שזה ממש ממש מגניב. אגב, יוניטי לא משתמש אם שמתם לב, יוניטי לא משתמש באפדייט כ-virtual function, כן? אנחנו לא עושים override update. יוניטי אתה עושה void update, ויוניטי עצמו הולך לכל הסקריפטים שרשמת, ורושם את כל הסקריפטים שיש להם update function, כדי לעדכן אותם בצורה ידנית. זאת אומרת, אפילו יוניטי מכירים בזה ש-virtualization is very slow. Data hiding and encapsulation versus mutability. אז ב-Object Oriented Programming אנחנו מתעסקים הרבה במי יכול לגשת למחלקה, כן? internals, מי יכול לשנות מידע עם get ו-set, אם אנחנו עושים את זה private set, אז אפשר לקרוא את השדה, אבל לא ניתן לעשות לו set, לכתוב אליו, ואנחנו גם, אם יש לנו נגיד מערך שאנחנו רוצים לחשוף, אז אולי אנחנו נחשוף אותו כ-I-read-only collection, זאת אומרת, אנחנו מתעסקים הרבה מאוד בלהחביא גם implementation details, כדי לא להפוך מחלקות וסרוויסים למשהו שה-API שלו מנופח סתם, וגם כדי להגן על המפתחים שמשתמשים בקוד שלנו מלעשות טעויות, כן? אני מאוד אוהב API או SDK איכותי, שלפי האנקפסולציה שלו אני מבין איך אני צריך להשתמש בו, כן? והוא לא נותן לי לעשות טעויות ושטויות. לעומת זאת, אם אנחנו לוקחים עכשיו לעולם של DOD לא אכפת לו מאנקפסולציה ודאטה היידינג. ב-DOD קלאסי, יש לך גישה לכל הנתונים שאתה רוצה לקבל ever, אוקיי? אתה רוצה עכשיו player tag, אתה רוצה speed, position, תביא לי את כל הפוזישנים במשחק, אני רוצה לאבד אותם. אבל מה DOD כן אכפת לו? DOD אכפת לו ממutability. מה הכוונה? האם ניתן לכתוב לתוך הנתון או רק לקרוא אותו? העניין הזה של read only או read only write הוא מאוד מאוד חשוב גם ברמת הביצועים וגם ברמת העובדה שהקוד בעצם עכשיו אומר לנו מה אני הולך לבצע עם הנתונים האלה, כן? איך אני הולך להשתמש בהם. אגב, זה מאוד מאוד עוזר גם לדיבגביליטי, כי אחרי זה אנחנו יכולים לעבור על מערכות, על פונקציות שמשנות נתונים, ולהגיד, תביא לי בבקשה את כל הפונקציות שמשנות את נתון מסוג position, כן? ובאמת עושות לו write, לא רק read. מאוד חשוב להגיד שגם encapsulation abstraction is very slow, בגלל וירטואליזציה וכל מיני דברים עקיפים שאנחנו עושים, שאנחנו מייצרים properties ודברים כאלה. זאת אומרת, זה גם מאוד מאוד איטי, ב-DOD בגלל שאנחנו עובדים ישירות עם הנתון ולא מקבלים אותו דרך property או דרך פונקציה, אז זה חוסך הרבה מאוד זמן עיבוד. Abstraction versus specialization. אז ב-OOP אנחנו משתמשים הרבה מאוד באבסטרקציות, כן? במקום להביא לי רשימה של גובלינים, הופ גובלינים,
אורקס וכל סוגי האנימיז שיש, תביא לי פשוט רשימה של enemies. אני אקח את הרשימה של האנימיז הזאת ונגיד לכל אחד enemy.move towards player, כן? אז אבסטרקציה זה נושא מאוד מאוד בסיסי ב-OOP ואפילו מגדיר אותו. אז כשאנחנו עוברים ל-DOD אנחנו פתאום מניחים אבסטרקציה, כי עוד פעם אבסטרקציה זה גם וירטואליזציה, ואנחנו עוברים ל-specialization. מה הכוונה? אנחנו עובדים ספציפית עם הנתונים שאנחנו צריכים, ואנחנו יודעים עליהם הכל, כן? כשאני מקבל נגיד speed, שזה נתון, שזה בסופו של דבר זה מחלקת speed או struct speed, אני לא מקבל iSpeed, כן? אני לא מקבל אותו ברמה האבסטרקטית, אלא אני יודע בדיוק מה הנתון שאני הולך לעבוד איתו, כן? וזה גם מאוד מזכיר לנו את העניין הזה של inheritance versus composition, זאת אומרת שבמקום לייצר inheritance trees, אנחנו מייצרים קומפוזיציה של מחלקות אחת בתוך השנייה. לצורך העניין, אפשר גם לעשות את זה כמובן ב-OOP, אם נגיד ניקח את גובלין, ובמקום שנגיד גובלין is enemy, שיהיה לנו שדה של enemy בתוך גובלין, כן? אותו עיקרון. והשינוי האחרון והחשוב שראינו גם שהצגנו את DOD, זה העניין של ref types versus value types. אז reference types זה pointer types, זה בעצם מצביע למקום כלשהו בזיכרון, אנחנו משתמשים בזה מלא, כשאנחנו רושמים קוד ביוניטי, כל פעם שאנחנו עושים קלאס, אנחנו מייצרים ref type, כל פעם שאנחנו מייצרים struct, אנחנו מייצרים value type. ל-value type אגב יש גם יתרונות בכל מה שקשור להעלות אותו על הסטק, ולא לעשות לו אלוקציה על ההיפ. לעומת זאת, כל פעם שאתם עושים new ל-ref type, אתם מייצרים איפשהו בזיכרון הראשי, איפשהו, אתם לא יודעים איפה, איזשהו, את ה-value שרציתם לייצר, כן? כשאתם משתמשים בסטרקט ואתם שמים אותו בתוך מערך, הוא ייצר אותו אחד אחרי השני. אני רוצה רגע לפתוח צייר בשביל זה, לא יוניטי, המוח עובד אוטומטית. ואני רוצה שנסתכל על זה ככה. כאשר יש לנו מערך של ref types, אני הולך לעשות פה נגיד P1, שזה פוינטר בעצם, P2, P3, אז איך שזה נראה מבחינת זיכרון, ואנחנו נדמיין רגע את הזיכרון שלנו כשוקולדה, תמיד נחמד לחשוב על זה, רם הוא מערך דו-ממדי של תאי זיכרון, של בייטים, אז ברגע שזה נמצא במערך, אז מה שקורה, כל אחד מהפרמטרים האלה, יכול להצביע למקום אחר בזיכרון, מקום אחר לגמרי. כן, ואז יש לנו גם memory fragmentation, ה-garbage collector צריך לעבוד קשה יותר כדי להתחיל לפנות זיכרון, במקרה שאנחנו לא צריכים כבר את המשתנים, זה בלגן אחד שלם. מה קורה כשאנחנו לוקחים מערך של סטרקטים, של value types? אז בואו נגיד לנו V1, V2, V3, נעשה משהו דומה. עכשיו אותם סטרקטים, איך הם בזיכרון? הם מסודרים ככה. וזה הרבה יותר יעיל. בגלל כל מה שראינו מקודם, הרציפות בזיכרון היא חשובה. זה למה אנחנו משתמשים רק ב-value types ב-DOD. לא באמת רק, אלא מתי שאפשר וכמה שיותר. חזרה למצגת. אז בלי עדיין לכתוב ב-ECS או בכל framework אחר שמממש DOD, מה DOD יכול ללמד אותנו כדי ללמד אותנו כמפתחי OOP, להיות מפתחי OOP טובים יותר? אז א' כל זה להפסיק לעשות הפשטה להכל, אוקיי? לא הכל צריך להיות כללי ו-extendable ו-usable עד ל-200%. זה מאוד מאוד חשוב להבין איזה חלקים בקוד שלנו אנחנו באמת הולכים להשתמש אולי במקומות אחרים, ואז כמו שאני אוהב לעשות, אני מוציא אותם לספרייה נפרדת. כל פעם שיש לי יותר מדי utility classes, אני אומר אוקיי, אני צריך לבנות פה איזושהי ספרייה שנותנת לי שירות כזה או אחר. והכוונה באבסטרקציה זה להציג אבסטרקציה איפה שצריך, לא בכל מקום. איפה שיש לנו נקודות חיכוך עם מערכות אחרות, מפתחים אחרים, זה מקום טוב להשתמש באבסטרקציה. אבל לא הכל צריך להיות אינטרפייסים, לא הכל צריך להיות אבסטרקטים. ודבר נוסף שזה גם בסדר לעשות ריפקטורים. זה בסדר לגשת לקוד שעבד פעם ועכשיו הוא לא עובד בקונטקסט אחר או כל דבר אחר ולשפר אותו.
אוקיי? זה עיקרון של יגני, you aren't gonna need it, לרשום את הבר מינימום כדי להגיע לתוצאה הרצויה. הכרתי פעם מפתח באחד מהכנסים של יונייט שאמר לי I don't ever do refactoring. הוא ממש התגאה בזה ואני כזה, א' כל זה בטוח שקר, אני לא מכיר מישהו שלא עושה ריפקטורינג ואני גם לא חושב שזה תהליך טוב לכתיבת קוד, ריפקטורינג הוא חלק מלהיות מפתח. ועם זה אנחנו קופצים לדאטה אוריינטד סטאק, אוקיי? אני מקווה שההבדלים בין OOP לבין DOD הם ברורים עכשיו, וכל הרקע התיאורטי הזה ייתן לנו הרבה מאוד כוח שעכשיו ניגש לדאטה אוריינטד סטאק של יוניטי. אחלה. אז מה זה DOTS? Data Oriented Stack is Unity's attempt at DOD, והוא מכיל 3 טכנולוגיות שמרכיבות את הסטאק. הטכנולוגיה הראשונה היא ה-Burst Compiler, שזה קומפיילר מיוחד שעובר על value types וממיר אותם ל-native code שהוא עובד בצורה מאוד מאוד טובה. השני זה ה-Job System, שזה בעצם הדרך שלנו להתממשק למולטי-threading ביחד עם Unity, ו-Entity Component System Framework או ECS, שזה בעצם הדרך החדשה לכתיבת קוד כדי להשתמש ב-DOD. חשוב להגיד, ה-Burst Compiler וה-Job System, אנחנו לא חייבים להשתמש ב-ECS כדי להשתמש בהם. זאת אומרת, אתם יכולים להתחיל לשלב אותם בקוד שלכם עוד היום, גם אם הקוד הזה הוא לגמרי OOP, אם יש חלקים ספציפיים נגיד שאתם רוצים לממש מולטי-threading, נגיד המשחק שלכם מייצר מפה לפני שהשחקן נכנס, מפה פרוצדורלית, ויש לו איזה loading bar ארוך ואתם רוצים לשפר את התהליך הזה, אפשר לסרוק את הדבר הזה לתוך ה-Job System, להשתמש ב-Burst Compiler, ולהשיג ביצועים from the get-go. קצת מידע כללי על DOTS. אז כמו שאמרנו קודם על DOD, זה פרדיגמה שמאוד מוכוונת למפתחים. לא הייתי ממליץ ללכת על DOTS אם אין לכם כוח פיתוח חזק מאחוריכם בצוות, אוקיי? זה אומר לפחות מפתח אחד מאוד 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 חזק, בתעדוף ל2 ומעלה. עוד פעם, זה לא רק בגלל שמפתחים ב-ECS וצריך לעבוד עם פרדיגמות חדשות, אלא זה גם בגלל שבניית הכלים והממשוק של המנוע למפתחים אחרים ולאנשי מקצוע אחרים הוא גם כן נהיה מורכב יותר. אם מעולם לא השתמשתם בדוטס, אל תקפצו עם זה לפרודקשן, תנסו את זה על פרויקטי צד, אוקיי? על כמה פרוטוטייפים, אולי באיזה ג'ם, אולי איזשהו, לחכות איזשהו ז'אנר, איזה משחקון מצליח. אני הדבר הראשון שבניתי עם דוטס שרציתי להתאמן איתו, זה Vampire Survivors, כי הוא ממש קלאסי למשחק כזה, יש לי מלא ישויות, מלא כדורים, מלא פרוג'קטיילס, מלא דברים שקורים, אז זה הרגיש לי כמו המשחק הנכון לבנות, וגם אפשר לעשות את זה בטווח של יממה, שזה גם כן נהדר. אתם תצטרכו לשנות את האופן שבו אתם חושבים על הקוד שלכם, או יותר נכון על הנתונים שלכם. זאת אומרת, בגלל שאתם הולכים להשתמש ב-ECS כדי לממש את מלוא הפוטנציאל של דוטס, אז אתם תצטרכו לעשות שיפט מחשבתי מאוד מאוד חזק, בגלל זה גם ההמלצה לבנות כמה פרוטוטייפים לפני זה, להבין, אוקיי, מה אני צריך לעשות לפני נגיד שאני ניגש לפרויקט גדול שאני משתמש בדוטס. אגב, תשובה מהירה זה שצריך לתכנן קצת את הדאטה שלי, אני צריך קצת לחשוב איך אני הולך לשים קומפוננטות ונתונים על הישויות השונות שלי. עוד נושא מאוד חשוב ומגניב זה שדוטס הוא open source, אוקיי? הוא קוד פתוח. אולי חלקכם לא מעריכים את זה, אבל זה אומר שאם יש משהו שאתם לא אוהבים בדוטס, אתם יכולים לשנות אותו, שזה ממש ממש מגניב. אני אתן דוגמה קטנה מ-case study שנראה בסוף, מ-V-Rising. V-Rising, בגלל איך שהעולם הפתוח שלהם עבד, והיה להם הרבה מאוד קוליידרים, כי הסביבה הייתה destructible, הם היו צריכים לשנות את איך שהמערכת קוליידרים של דוטס עובדת מאחורי הקלעים, הפיזיקס שמקושר ל-ECS, וזה לקח להם כמה שורות קוד בסורס קוד, והם פתרו את הבעיה הזאת. אז זה נותן לנו הרבה מאוד כוח כמפתחים, בגלל זה אני אומר עוד פעם, דוטס הוא מאוד מוכוון לצוותים עם מפתחים חזקים. מהדר הברסט. בשביל זה התכנסנו כאן היום.
אני צוחק, אבל זה פיסת טכנולוגיה מהממת. אני רגע אצטט את מייק אקטון שאמר compilers are not magic, they are tools. עכשיו בכללי אני מאוד מאוד מסכים איתו, אנחנו לוקחים הרבה מאוד דברים בצורה קסומה, לצורך העניין יש לנו garbage collector, הדבר הקסום הזה שמאחורי הקלעים מנקה לנו את כל הזיכרון שייצרנו, אבל כמו כל דבר, קומפיילרים, .NET Runtime, כל התוכנות האלה שעוזרות לנו להיות מפתחים יותר אבסטרקטיים וגם יותר טובים, הם כלים. אבל במקרה של ברסט אני חייב להגיד שזה כן מהדר מאוד מאוד קסום. זאת אומרת, הוא לא כזה מורכב בלהבין מה הוא עושה, אבל האפקט שלו על הקוד שלנו, על המהירות של הקוד שלנו, היא פשוט פלאית. אז כמו שאמרתי, לא חייבים להשתמש ב-ECS כדי להשתמש בברסט, וברסט בעצם משנה את הקוד שלנו ברמת האסמבלי, אוקיי? ברמת הפעולות שהמעבד צריך לעשות, וזה מה שמאוד מאוד מאוד מגניב פה. כדי לעשות את זה הוא בעצם אומר לנו, תקשיב, כדי שאני אוכל לעשות את העבודה שלי, ולהימנע מהרבה מאוד פקודות שרק בודקות אם משהו נעל, כדי לא לייצר כל מיני בעיות מאחורי הקלעים, אני מכריח אותך לעבוד עם משהו שנקרא High Performance C#, אוקיי? או HPC, שזה בעצם אומר, תשתמש רק בסטרקטס, ואתה מוגבל מבחינת כל מיני language features שאתה יכול להשתמש בהם. אני יכול להגיד לכם שאם אתה משתמש כבר ב-ECS ובג'וב סיסטם, זה בא מאוד מאוד טבעי להשתמש בברסט, אתה לא מוצא את עצמך לא משתמש בו, אלא אם כן אתה צריך איזשהו manage system, הכוונה היא שאתה צריך לפנות למשאבים שנמצאים במנוע עצמו, כמו ספרייטים, כל מיני reference types כאלה ואחרים. אבל זה נורא נורא קל להשתמש בברסט, אתה פשוט זורק אותו שם כאטריביוט, אנחנו נראה עוד מעט דוגמת קוד שמגיע ל-ECS, הקוד שלנו עובד הרבה יותר מהר. אז מקודם, בהתחלה הזכרתי על רכיב מאוד מאוד נחמד שיש לנו במעבד שנקרא SIMD, כן? Single Instruction Multiple Data. אז אחד הדברים הנחמדים הנוספים שהברסט עושה עבורנו, הוא עושה מה שנקרא Auto-Vectorization. זה שהקומפיילר מייצר SIMD קוד, אוקיי? זאת אומרת, אם אנחנו משתמשים בברסט קומפיילר, הוא מייצר לנו קוד שאפשר להריץ ב-SIMD. אז יוניטי משתמשים בזה בספריית מתמטיקה החדשה שלהם, שהיא מאוד מאוד מהירה, לעומת הישנה שהייתה מזעזעת. והברסט קומפיילר לוקח את הקוד שלנו ואוטומטית מייצר לנו SIMD קוד, שזה פשוט נהדר. באמת פיסת טכנולוגיה מדהימה, יש עליה כמה הרצאות מאוד מאוד מעניינות, לפי דעתי יונייט 2019 או 2020, שממש מדברים על המאחורי הקלעים ואיך הוא מייצר את האסמבלי. גם כל הכלים האלה, החדשים האלה, הם ייצרו הרבה מאוד דיבאג ווינדוws כדי שנוכל לתחקר אותם ולראות מה הם עושים, כנ"ל לגבי הברסט קומפיילר. אתם יכולים לראות ברמת האסמבלי מה הברסט קומפיילר עושה מהקוד שלכם. ג'וב סיסטם, מערכת הג'ובס. ג'וב סיסטם, אין לי הרבה מה להגיד עליו, הוא פשוט במקום לייצר threadים בעצמנו ולהילחם ב-threadים של יוניטי, אנחנו פשוט מצטרפים למערכת ה-threadים של יוניטי שרצה על בסיס C++, כן? זה בפועל מה שזה אומר, זה אומר שיוניטי עושה עבורנו את הסקייג'ולינג, דואג לעשות פאצ'ינג, כל מי שמתעסק עם מולטי-threading יבין עכשיו למה אני אדבר, הוא עושה לנו הרבה מאוד אופטימיזציות מאחורי הקלעים לגבי ניהול ה-threadים האלה. בכללי לא צריך להשתמש בג'ובס בכל דבר, זאת אומרת מקודם אמרתי כן חומרה מתפתחת בצורה מקבילית אבל לא בצורה ליניארית, אבל מצד שני לא באמת צריך להריץ הכל בצורה מקבילית, כן? זאת אומרת רק העבודה של לייצר thread, להריץ אותו על קור נפרד, כל הדברים האלה גם כן עולים זמן עיבוד, אז אנחנו לא עושים את זה בכל סיטואציה. ההמלצה שלי היא לעשות את זה כשיש לנו איזשהו מערכת או איזשהו פיסת קוד שלוקח לו יותר מ-0.5 מילי שניות לעבוד. זה בערך נקודה טובה שבה אנחנו אומרים, אוקיי, אני צריך להתחיל לחשוב על לעשות את זה מולטי-threaded. דבר נוסף שחשוב להגיד, כשאנחנו מייצרים ג'וב חדש, שזה מאוד מאוד דומה לטאסק, אנחנו לאו דווקא מייצרים thread חדש. אנחנו אומרים ליוניטי, היי יוניטי יש לנו עבודה בשבילך, בבקשה תיקח את זה ותריץ את זה כראות עיניך
באיך שאתה רוצה, באחד ה-threadים הקיימים, באחד ה-cores, אולי על ה-main thread, Unity מחליט את זה עבורנו. עוד פעם, זה היתרון באבסטרקציה במובן הזה, אנחנו לא צריכים להתעסק עם כל ה-thread pool בעצמנו, Unity עושה את זה עבורנו. גם ה-API של זה הוא מאוד פשוט, אנחנו נראה את זה אחרי זה בדוגמאות קוד, אתה בסופו של דבר מממש iJob או iJob Entity אם אתה עובד עם ECS, ואז אתה עושה job.schedule ומשם Unity לוקח את זה ומריץ את זה כראות עיניו. הגענו לנושא המיוחל, ECS, כן? ברוב שאנחנו מדברים על DOTS ו-Data Oriented Design ב-Unity, הרוב מדברים על ECS. חשוב לי להדגיש מראש ש-ECS אפשר להשתמש בו גם בלי שהוא יהיה קשור לביצועים, כן? ECS זה Design Architecture, Programming Architecture. זאת אומרת שאנחנו יכולים להשתמש בו גם כדי לנהל את האופן שבו אנחנו עובדים עם ישויות, בלי שום קשר לביצועים, אתם יכולים לעשות את זה עוד היום, לא חייבים גם להשתמש ב-ECS של Unity, יש ספריות ECS מהממות שם בחוץ, ואני ממליץ לכם לחקור על זה, ממש ממש כיפיות, שהן גם משתמשות בטכניקות שונות מאחורי הקלעים. אז מה זה ECS? Entity Component System? זה למעשה משהו שאנחנו כבר מכירים, כי זה מאוד מאוד דומה לאיך שאנחנו עובדים עם Unity היום, כן? אמנם ה-API שונה ומתאים את עצמו ל-Data Oriented Design, אבל הקונספטים הבסיסיים אנחנו כבר מכירים כי עבדנו עם Unity. אז עכשיו במקום להגיד Game Object, אנחנו אומרים ישות. עכשיו, יש הבדל מהותי בין Game Object לישות, ל-Entity, וההבדל הוא ש-Game Object הוא אובייקט קלאסי של OOP, יש לו טאג, הוא יורש, יש לו הרבה מאוד מידע והתנהגות עליו. Entity לעומת זאת הוא פשוט ID, כן? הוא פשוט מספר. זאת אומרת, Entities לא מכילים Components, אלא Components משויכות ל-Entities במערכת נפרדת. מונו behaviors שאנחנו מייצרים, נכון? אנחנו יורשים עם מונו behavior ואז מוסיפים את זה כקומפוננט על Game Object, זה iComponent או iComponent Data, זה מה שאנחנו משתמשים בו כדי לייצר מידע. ההבדל שמונו behavior, עוד פעם, OOP קלאסי, הוא גם התנהגות וגם state, גם מצב, לעומת זאת iComponent או iComponent Data הוא רק מצב, רק state, אנחנו שמים שם אך ורק נתונים בלי שום פונקציה. אגב, Unity כן מאפשר לשים שם פונקציות, זה פשוט לא נהוג. ואז יש לנו את ה-update שלנו, שנמצא גם כן בתוך Mono Behaviors, שהוא בעצם מריץ את ההתנהגות בכל פריים. בשביל זה יש לנו בעולם ה-ECS את ה-iSystem. בעצם הפרדנו בין Mono Behaviors בין ההתנהגות לבין ה-state. הסיסטמס שלנו, המערכות שלנו, הם אלה שלוקחות מידע, אוקיי? כמו שראינו מקודם בעזרת queries, הן לוקחות מידע, מאבדות את המידע הזה ורושמות מידע חדש. בדומה למה שה-update עושה, כן? כמו שהיינו לוקחים update, transform.translate, מזיזים ימינה, אז עכשיו יש לנו מערכת שנקראת מערכת הזזה ימינה, לוקחת את כל מה שיש לו position component ומזיזה אותו ימינה. אני לא רוצה להיכנס עמוק לשתי השקופיות הבאות, אני אעבור על זה בכללי, אני רק אגיד שיוניטי משתמשים במה שנקרא Archetypical ECS, שזה דרך ספציפית לעשות אימפלמנטציה ל-ECS, יש עוד דרכים, ובעצם כשאנחנו מייצרים ישות שיש עליה קומפוננטות מסוימות, ממש כמו פריפאב, בדומה מאוד לפריפאב, אז לדבר הזה אנחנו קוראים ארכיטיפ, זאת אומרת זה ישות עם סדרה של קומפוננטות ספציפיות, נגיד ישות עם טרנספורם, דמג'בל והיטר, שזה שלושתם קומפוננטס, היא נגיד מארכיטייפ שנקרא לו יוניט, כן? לארכיטיפים אין שמות, אבל אפשר להתייחס לזה ככה לפעמים. אז אני רוצה רגע שנקפוץ ישירות לקוד, ונתחיל מהבסיס. עוד פעם, כמו שאמרתי, אני עובר על API בצורה מאוד מאוד פשטנית, כי זה לא המטרה של השיחה הזאת. אז דבר ראשון שאנחנו יכולים לראות פה, יש לנו פה מה שנקרא script authoring, או rotation speed authoring, זה פשוט הדרך לממשק את איך שיוניטי עובד, איך שאנחנו מכירים עם game objects ו-prefabs, דרך baking process, אוקיי? שיורש מבייקר, כדי להפוך אותו ל-entity. ועוד פעם, אנחנו מייצרים entity חדש ומוסיפים לו קומפוננטות.
מאוד מאוד דומה, אגב, פה לעשות new game object, ולעשות על ה-game object הזה add component. אותו דבר, כן? אותו עיקרון בדיוק. עכשיו בואו נסתכל על הדאטה הזה. זה בעצם ה-component שלה, כן? זה entity, וזה components. אז אנחנו מוסיפים לו קומפוננטה בודדה שנקראת rotation speed, שבתוכה נמצא float בודד, שאומר כמה מהר יסתובב האובייקט הזה. עכשיו, הוא אומר כמה מהר זה יסתובב, אבל לא באמת מגדיר את ההתנהגות הזאת. מערכות חיצוניות הם אלה שמגדירות מה עושים עם רדיאנס פר סקנד. כן, אפשר לעשות עם זה גם משהו אחר לחלוטין, אפשר להעיף את האובייקט באוויר. זה הכל תלוי במערכות החיצוניות. אז בואו נסתכל עליהן. כדי לייצר מערכת, אני מייצר partial, struct ומערכת כלשהי שמממשת את iSystem. אז הסיבה אגב שהם משתמשים בפרשל זה בגלל שיוניטי מייצרים, יש להם הרבה מאוד code generation מאחורי הקלעים. ואם אנחנו לא נשתמש בפרשל הם בעצם לא יכולו להתממשק למערכות שלנו, לרשום אותם למערכת שמריצה את כל המערכות ולעשות איתם עוד דברים, לכן מאוד מאוד חשוב לשים כל מערכת שאנחנו בונים עם הפרשל keyword. אתם יכולים לראות פה עכשיו גם את השימוש ב-burst compile, ותראו כמה זה נחמד, פשוט וכיף. burst compile אפשר לשים גם על מערכות, גם על מחלקות עצמן, למקרה שיש להם state, וגם על הפונקציות. ועוד פעם, כל עוד אנחנו משתמשים בסטרקטים ועוקבים אחרי סט חוקים מאוד מאוד פשוט, שאתם יכולים לבדוק אותו, הוא לא כל כך רלוונטי כי עם הזמן הם מאוד מאוד הרחיבו את כמות הדברים שאפשר לעשות ועדיין להשתמש בברסט קומפיילר. פשוט שמים את האטריביוט הזה על פונקציה ופוף היא עובדת הרבה יותר מהר. אני מדלג רגע על זה, למערכות יש on create, יש on update ועוד callback'ים שמממשקים אותם ליוניטי, מאוד מאוד דומה אגב למונו behaviors, כן? on create כמו awake, on update רץ בכל פריים כמו update loop שלנו, והוא מקבל פנימה ref system state, זה בשביל להריץ כל מיני APIs, בגלל זה אמרתי שאני לא רוצה להיכנס לזה עמוק מדי, כי אני חושב שה-API הוא לא במצב כזה טוב, אוקיי? והוא מאוד מבלבל, למרות שהוא, אחרי שאתה לומד אותו הוא מאוד פשוט, וזה פשוט כבר בא לך אוטומטי, אבל אני לא רוצה באמת להסביר מה זה כל אחד מהדברים האלה, מתי משתמשים בהם. יש סרטון מעולה של Code Monkey על זה, אני אשים אותו בתיאור של הסרטון, שתוכלו ללכת לקבל שם את כל המידע על ה-API שתחפצו. אחלה. מה שאני כן רוצה שתראו זה, אוקיי? זה בעצם הדרך שלנו להשיג קומפוננטות, דרך מה שנקרא System API.query. זאת אומרת, אנחנו מייצרים שאילתה, ואומרים, תביא לי את כל הישויות שיש להם Local Transform ו-Rotation Speed. אני רוצה לעשות עם זה משהו. עכשיו, כמו שתיארתי מקודם, כשאנחנו עובדים ב-DOD חשוב לנו העניין של Mutability. אז אפשר לראות שיש לנו ref rw, זאת אומרת read write, אני גם רוצה לקרוא את ה-local transform וגם לכתוב אליו כי אני רוצה לסובב אותו. לעומת זאת יש לי פה ref ro שזה read only, אני רוצה רק לקרוא את ה-rotation speed, אני לא רוצה לשנות אותו. יכול להיות שאני אייצר מערכת אחרת שקוראת את כל ה-rotation speed ומגדילה אותו או מקטינה אותו בהתאם אולי פרמטרים אחרים. ואז אני מבצע את הפעולה שלשמה הגעתי, כן? אלה הנתונים שלי שאני צריך בשביל העבודה, וזו העבודה עצמה. אז יכולים לראות שכמו שתיארתי מקודם, ההבדל בין DOD ל-OP זה DOD קלאסי. אני מקבל נתונים, אני מבצע עבודה. וזה למה אני התחלתי להתאהב בזה, כן? כי פתאום היה לי הרבה יותר קל לבצע כל מיני הנחות לגבי הנתונים שלי במשחק ולהבין מאיפה התנהגות מגיעה. זה לא פתאום היה חבוי בכל מיני אובייקטים נידחים פה ושם. זה היה מול הפרצוף שלי. הקוד הבא שאני רוצה שנראה עושה אותו דבר בדיוק, מסובב את הטרנספורם, אוקיי? rotate y, speed, בלה בלה בלה. עושה אותו דבר אבל דרך ג'וב. חשוב לי שנראה איך ג'וב עובד, זה ממש ממש פשוט. א' כל אנחנו שמים את העבודה, מה שראינו פה, אנחנו מכניסים את זה לתוך מחלקה, לתוך struct שיורש מ-iJob entity,
אגב, אם אתם לא משתמשים ב-ECS, אתם יכולים להשתמש פשוט ב-iJob ולראות את ה-API, זה ממש ממש פשוט. ואנחנו עושים void execute, אוקיי? ושימו לב שזה partial, זה גם כן חשוב. ככה בעצם, ה-execute בעצם אומר מה העבודה הזאת עושה, אוקיי? ממש בדומה למה שראינו פה, מה העשייה. מאוד מזכיר אגב את הטאסק הנייטיב של C#. ואז אתם יכולים לראות שהוא בעצם מקבל פה קומפוננטות, ref, local transform, ref, post transform ו-in rotation speed. ה-ref וה-in הם בעצם אומרים עוד פעם אם זה read only או read write. אם אנחנו רואים in זה read only, אם אנחנו רואים ref זה read write. ואז העבודה מבצעת מה שהיא צריכה לבצע, מסיימת, זה העבודה עצמה. עכשיו שימו לב, בגלל שזה ג'וב וזה עלול להיות מולטי-ת'רדד, רוב הסיכויים שזה יהיה מולטי-ת'רדד, אנחנו חייבים להעביר לו דברים בסיסיים כמו דלטה טיים, אוקיי? אנחנו חייבים להעביר לו את כל הפרמטרים של העבודה כדי שהיא תדע לבצע את עצמה. כי בת'רדים שהם לא המיין ת'רד, אין גישה ל-API של יוניטי. אז איך אני מייצר את העבודה הזאת ואומר לה לרוץ? New Rotate and Scale Job, מעביר לה את הפרמטרים שהיא צריכה כדי לבצע את העבודה שלה, ו-job.schedule. יש לנו גם schedule parallel, תכירו את ה-API בעצמכם, הוא ממש ממש פשוט. schedule אומר ליוניטי, קח את העבודה הזאת, זרוק אותה לתוך המערכת עבודה מאחורי הקלעים, תפעיל אותה, לא אכפת לי איך אתה עושה את זה. זה מה שמגניב. זהו, זה ה-API בכללי. עוד פעם, מן הסתם יש עוד הרבה דברים נישתיים שצריך להכיר לגבי ה-API. אגב, אני משתמש פה בפרויקט של יוניטי, זה הדוגמאות קוד של יוניטי של ה-ECS, אני ממליץ לכם להוריד את זה ולהסתכל, זה ממחיש כמעט את כל הדוקומנטציה המאוד לא ברורה שנמצאת כרגע באתר שלהם. אחלה. אז אחרי שעברנו על ה-API, אני רוצה לדבר על ECS כ-Software Architecture, מעבר ליכולת של זה להתממשק ליוניטי ולהביא לנו ביצועים. אז כמו שאמרתי קודם, ECS עדיין היה רלוונטי, גם אם זה לא היה קשור לביצועים. הדרך שבה אנחנו מסדרים את הקוד שלנו בצורה שאנחנו מפרידים התנהגות ונתונים, היא משהו שאחרי שמתרגלים עליו, הוא מאוד מאוד מעניין ועוזר מאוד לסדר את הראש, במיוחד ב-real time systems כמו משחקים. קפלינג, אז מבחינת צימודיות, אני חושב ש-ECS מדביק צימודיות בצורה מאוד מעניינת, זאת אומרת, אין לנו כבר אובייקטים שקשורים אחד לשני, יש לנו רק מערכות שהן נקודת הצימודיות היחידית שלנו, כן? מערכות אומרות, אני צריך את הקומפוננטות האלה, האלה והאלה. וזה בעצם הצימודיות שאנחנו מקבלים. אני חושב שזו צימודיות ממש ממש קלה, ואם אנחנו לא רוצים מערכת מסוימת, אנחנו פשוט מוחקים אותה, עושים לה disable, אז פתאום אין לנו complex object hierarchies, כן? שהאובייקט הזה מצביע לאובייקט הזה, והוא מצביע ל-C, והוא ל-D, והוא חזרה ל-A, ויש לנו בעצם סלט של רפרנסים. Debugability, ECS נורא קל לדבג אותו. אני בטוח שכמו כולכם, יצא לכם לא מזמן באחד מהפרויקטים שלכם, יש איזשהו באג לוגי, ואתה כזה מגרה את הראש, אתה אומר, למה זה קורה? איזה מחלקה גורמת לזה לקרות? ואז אתה מגלה שאיזשהו enemy יש לו פיסת קוד כזאת, שלא מתייחסת לבלה בלה בלה. ECS נורא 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 קל לדבג את הקוד. זאת אומרת, אם יש לך איזושהי בעיה, אתה א' כל יכול לעצור בנקודת הזמן של הבעיה, ולראות איזה מערכות פועלות עכשיו ומריצות קוד מסוים. אם יש לך בעיה עם קומפוננטה מסוימת, זאת אומרת דאטה מסוים שמשתנה ואתה לא מבין למה, אתה יכול לראות את כל המערכות שמשנות את הדאטה הזה. אתה יכול ללכת לכל אחד מהמערכות האלה ולבדוק מה הן עושות לדאטה ולמה הן לא פועלות כמו שצריך. ממש ממש מגניב. אני כשבניתי לזה את הפרוטוטייפים ונתקלתי בבאגים בגלל שלא ידעתי כל כך איך להשתמש עדיין ב-API כמו שצריך, גם לא ידעתי על System Groups וכל מיני דברים ספציפיים ליוניטי, אז מצאתי את עצמי מדבג לא מעט ומאוד נהניתי מהתהליך הזה. Code Bloatation, OP נוהג, Codebase של OP נוהג להתנפח עם הזמן בצורה אקספוננציאלית. לעומת זאת, קוד של ECS אתה כותב הרבה מאוד קוד בהתחלה, אבל החוויה של כתיבת הקוד והניפוח של
של הקוד בייס הוא יחסית ליניארי, זאת אומרת אין לך איזושהי מורכבות מצטברת שמתגלגלת להמשך הפיתוח, שזה גם כן נקודת חוזק טובה. אז DOD switches extensibility with behavioral change. אני אנסה i.e. it easier to change behavior rather than exchange it. אני אנסה להסביר מה אני אומר פה. כשאנחנו רוצים לשנות התנהגות במשחק שלנו, שאנחנו משתמשים ב-ECS, אנחנו הולכים למערכת ומשנים אותה, כן? או כותבים מערכת נוספת שמשנה התנהגות. כשאנחנו מדברים על OOP, למה אני אומר exchange? כי הדרך הטובה לשנות התנהגות ב-OOP זה דרך שינוי, דרך הזרקה, כן? אז נגיד יש לנו אינטרפייס של iEnemy, אז במקום עכשיו להביא לך גובלינים, אני מביא לך אורקים, כן? אז זה הכוח של אבסטרקציה, כן? אז אנחנו משנים התנהגות על ידי זה שאנחנו מזריקים מחלקה חדשה. אז יש לנו פה עוד פעם חזרה את העניין הזה של ריפקטורינג, לעומת extensibility עם אינטרפייסים ו-abstract classes. מאוד חשוב לי להגיד שיש ארכיטקטורות קוד שלמדתי אותם ב-OOP, והיה לי מאוד מאוד חשוב להביא אותם איתי ביחד ל-ECS ו-DOD, ואני חייב להגיד לכם שהרוב מתורגם יחסית בצורה טובה. יש לנו את ה-type object pattern, שאני יודע שהרבה מאיתנו משתמשים בו בתצורה כזאת או אחרת. אני אוהב לצורך העניין שיש לי scriptable object או pure C# object שמכיל דאטה בלבד, הוא לא מכיל התנהגות בכלל, ומפה הזיקה שלי גם ל-DOD. יש לי מחלקה שנקראת instance שמממשת את אותו מודל, כן? אז יכול להיות לי נגיד גובלין מודל, שאומר מה המקס HP שלו, מה השם שלו וכולי, ואז יש לי instance שלו שאומר מה ה-current HP שלו וכולי, ואז יש את ה-views, שה-views זה בעצם הייצוגים של אותו instance בעולם, כן? זה יכול להיות אפילו health bar, זה יכול להיות המודל של הגובלין עצמו, וכן הלאה וכן הלאה. type object pattern זה pattern יחסית מוכר בעולם המשחקים. אז כשעברתי ל-ECS, ישר חיפשתי, אוקיי, איך אני לוקח את זה, את הפאטרן הזה שאני מאוד אוהב לעבוד איתו, ומתרגם אותו ל-ECS, ואחרי שחקרתי קצת ה-API וראיתי מה הם נותנים לי, הבנתי שהרבה מאוד מהדברים שאנחנו מכירים, מתורגמים מאוד מאוד מהר פנימה ל-ECS, לצורך העניין ב-type object pattern, אנחנו יכולים להשתמש ב-I-shared component, שהוא בעצם shared לכל הארכיטיפים, אנחנו יכולים להשתמש ב-blob assets, שזה מאוד מאוד דומה ל-scriptable objects, זאת אומרת, יש שם המון המון מקביליות בין איך שנהגנו לעבוד לבין הדרך העבודה החדשה הזאת. אחלה, case studies. אני רוצה להתחיל עם מגה-סיטי ולהגיד שמגה-סיטי זה לא case study, אני חושב שזה בדיחה. כן? עוד פעם, זה היה מאוד מאוד מגניב לזמנו, היי, תראו כמה ישויות ניתן לשים על המסך. זה לא מוכיח שום דבר, אוקיי? זה מוכיח את זה ש-DOD יש לו ביצועים, שאת זה כבר כולם יודעים. אז אני חושב שעד שלא בונים עם דוטס משחק, לעשות technical demos זה, סליחה על השפה, עוננות. לכן אני לא חושב שיש הרבה מה ללמוד ממגה-סיטי, חוץ מהעובדה שאפשר להשיג ביצועים מטורפים, לכן אני קופץ ישר על ה-case study אמיתי, שזה V-Rising. V-Rising זה אחד ה-case studies האיכותיים ביותר שיוניטי יכולו לתת לנו, או יותר נכון ש-Sunblock Studios יכולו לתת לנו. הוא מוכיח לנו ש-ECS ו-DOTS שמיש, הוא מוכיח לנו שהוא production ready, כי זה משחק שיצא, עובד מעולה, מעט מאוד באגים, החוויות שהם מספרים עם העבודה עם ECS ו-DOTS הן מופלאות, היה להם כמובן גם קשיים בדרך, אבל הם מדברים על איך הם פתרו את זה, והרבה מאוד מהדברים גם שהם חוו כ-pain points, בסופו של דבר החבר'ה ביוניטי תיקנו והכניסו, כן? אז יש לנו מזל ש-V-Rising קרה על בסיס DOTS. כמה מסקנות שעלו מ-V-Rising, יש קישורים בסוף המצגת לסרטוני יוטיוב שלהם שמדברים על זה, על איך הם השתמשו בדוטס, מה היה להם קשה, מה היה להם יותר טוב, מה פחות טוב. אז כמה מסקנות. א' כל, יש הרבה מתכנתים בסטאנלוק, אוקיי? יש שם, לפי דעתי הם טוענים שיש שם בין 8 ל10, עוד פעם זה לא המון, אבל בשביל משחק AA, מתוך לפי דעתי 30 מפתחים שם, שחלק זה מרקטינג וזה, יש להם שם מפתחים חזקים מאוד,
שעבדו גם עם Data Oriented Design בעבר והרגישו בנוח לקחת את דוטס ולעבוד איתו על משחק פרודקשן. הם השתמשו בדוטס מסיבה מאוד ספציפית, עליהם המשחק הוא עולם פתוח עם הרבה מאוד ישויות, זאת אומרת הם לא סתם קפצו על זה כטכנולוגיה חדשה ומגניבה, להפך, הם התחילו להשתמש בזה כשדוטס היה בפריוויו, בגרסה 0.2 אני לא טועה. זאת אומרת, הם לקחו סיכון מאוד מאוד גדול להשתמש בחבילה שהיא פריוויו, היא לא מיועדת לפרודקשן, והם אמרו אנחנו הולכים עם זה עד הסוף. סיבה נוספת שהם השתמשו בדוטס זה בגלל שהיה להם, בגלל העולם הפתוח, הם היו צריכים לעשות סטרימינג לחתיכות שונות של העולם בהתאם לאיפה השחקן נמצא, במיוחד גם בגלל שמדובר במשחק שאתה יכול לשחק אותו מולטיפלייר. ולפי מה שהם אומרים, מה שהכי חשוב שדוטס נתן להם, הוא נתן להם להכניס עוד תוכן. זאת אומרת, במקום להגיד יש לי משחק עולם פתוח ואני צריך להקטין כי אני צריך לסנכרן מלא מערכות ומלא ישויות, אז הם אמרו אנחנו נשתמש בדוטס, יהיה לנו ביצועים from the get-go, ביצועים טובים, וככה אנחנו נוכל להכניס עוד מערכות ועוד פיצ'רים ועוד דברים כיפים לתוך המשחק. זה מה שביצועים נותנים לך לעשות, הם נותנים לך לזרוק עוד פיצ'רים פנימה. זהו, תודה רבה שנשארתם לסרטון הזה, אני באמת מקווה שהצלחתי לעזור, כי אני יודע שיש פה הרבה מאוד חומר תיאורטי, אתם מוזמנים לשלוח לי שאילתות אם בא לכם על כל דבר ממה שהעברתי כאן, להגיד לי מה אתם מסכימים, מה אתם לא מסכימים, איך החוויות שלכם מדוטס היו ומ-ECS, אני אשמח לשמוע את הכל. שוב תודה רבה למי שהגיע ללייב, אני מקווה שנוכל לעשות עוד אחד כזה בעוד איזה חצי שנה, אחרי שהמשחק שלי יתקדם משמעותית, וזהו.